שלום לכם. בשנת 1827 גזר הצאר הרוסי את גזירת הקנטוניסטים שבעקבותיה נחטפו עשרות אלפי ילדים יהודים מבתיהם כדי לשרת בצבא של הצאר לא פחות מ-25 שנים. במהלך השנים האלה הם נאלצו לעבור כמובן על מצוות התורה, ולכן לא פלא שבסוף השירות רבים מהם בכלל לא זכרו שהם יהודים. אלא שהקשר העצוב של העם היהודי עם רוסיה לא מסתכם בזה. בתחילת המאה ה-20 למשל, התפרסם ברוסיה המסמך האנטישמי והארסי של כל הזמנים, הפרוטוקולים של זקני ציון. המסמך הזה גרם לגל עצום של שנאה נגד העם היהודי, כך שרק ברוסיה במשך 4 שנים נערכו לא פחות מ-248 פוגרומים שבהם נרצחו יותר מ-50,000 יהודים. אבל מאז היה הקומוניזם, שגם הוא אהב מאוד את היהודים, ושבמשך כמעט 70 שנה הוא דאג מאוד להשכיח מהיהודים את היהדות שלהם. ובדיוק כאן מתרחש הפלא ההיסטורי. בדצמבר 2018 נפגש הרב של רוסיה, הרב בר אלעזר, עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין. במהלך הפגישה שהתקיימה ערב חג החנוכה, אמר הנציג של העם הרוסי לנציג של הקנטוניסטים את הדברים הבאים. עמים רבים היו ונעלמו, כך אמר פוטין, אך עם ישראל שורד דור אחר דור מזה אלפי שנים. אני בטוח, הוא אמר, שזה אך ורק בזכות שמירת התורה והמצוות וההקפדה על מסורת ישראל בכל הדורות ובכל התנאים. אז זהו חברים, מעבר לעובדה שהמשפט הזה מעיד מיהו הצד המנצח ומי זה שהפסיד, דבר אחד ברור. אם נשיא האומה שהביאה לעולם את הקומוניזם מודה בנצחיות עם ישראל אחרי שהקומוניזם הוא היסטוריה, זה אומר שהוא כנראה צודק. הנקודה היא שפוטין לא לבד, הוא בסך הכל מצטרף ללא מעט היסטוריונים שעומדים משתאים מול כושר ההישרדות הלא טבעי של העם היהודי. זה נכון חברים שבימינו כשלא מעט יהודים מבקשים להשתחרר מהחלק היהודי בזהות שלהם ולעצב לעצמם זהות ישראלית חדשה ללא היהדות, המצרך הזה של הנצחיות הופך אצל חלק מאיתנו לסוג של מטרד או למצרך לא כל כך מבוקש. אבל אם פוטין מתרשם מההישרדות שלנו, והוא הרי מבין דבר או שניים בהישרדות, למה שאנחנו נתעלם מזה? השאלה הגדולה היא חברים, למה? מה באמת הסיבה לכך שאנחנו מדברים עכשיו כיהודים במאה ה-21? איך זה שסבתא עליה השלום סיפרה לי שאחרי השואה כשהם השתחררו מהמחנות, היא חשבה שלא נשארו יהודים בעולם, ו70 שנה אחר כך פוטין משכנע אותנו שאנחנו עם הנצח. מסתבר חברים שהתשובה לכך מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת וירא התורה מתארת את המכות שהקדוש ברוך הוא מנחית על פרעה כדי שישלח את בני ישראל. אלא שבאחת המכות התורה כותבת שהייתה למכה אופי, סיבה נוספת. זה היה במכת ערוב, שלפניה משה מזהיר את פרעה בשם השם במילים האלה. כי אם אינך משלח את עמי, הנני משליח בך ובעבדיך ובעמך ובבתיך את הערוב, ומלאו בתי מצרים את הערוב וגם האדמה אשר אם עליה. והפלאתי ביום ההוא את ארץ גושן, אשר עמי עומד עליה, לבלתי היות שם ערוב, למען תדע, כי אני השם בקרב הארץ. וכאן חברים, עולה השאלה. למה דווקא המכה הזאת תלמד את פרעה שהקדוש ברוך הוא נמצא בקרב הארץ? למה הבדלת עם ישראל בארץ גושן היא ההוכחה שהקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל? והתשובה לכך מופיעה בספרו של האלשיך הקדוש, שם הוא מסביר שהפלאת עם ישראל מהמצרים היא לא הנס שמוכיח שהשם הוא בקרב הארץ, אלא דווקא המצב הרוחני שלהם. חלק גדול מעם ישראל במצרים, מסביר האלשיך הקדוש, היה עובד עבודה זרה כפי שמופיע במדרש. במצב הזה היה ניתן לחשוב שהבטחת הגאולה לעם ישראל לא תתקיים, ולכן גם אם באות מכות על המצרים, הם יוכלו לתלות אותם במקרה. בדיוק בגלל זה חברים, משה מזהיר את פרעה, הוא מלמד אותו שמכת ערוב, ובעיקר ההבדלה בין עם ישראל למצרים, תהיה ההוכחה שהקדוש ברוך הוא נמצא בקרב הארץ,
גם במצב הזה, שידע שהשם משגיח על עם ישראל גם כשהם משוקעים בעבירות, גם כשהם לא צדיקים. משה מזהיר את פרעה כדי ללמד אותו, אבל גם את שאר החברים שלו שיקומו לאורך ההיסטוריה, שגם אם עם ישראל לא יהיה במיטבו, גם אם מבחינה רוחנית הוא יהיה בשפל המדרגה, שלא יבנו על ההיעלמות שלו. למה? כי השם נמצא בקרב הארץ כדי לשמר את האומה היהודית אפילו במצב הזה. ובדיוק כאן, חברים, מצוי ההבדל בין ההסבר של התורה להסבר של ולדימיר פוטין. כשפוטין ייחס את נצחיות עם ישראל לתורה והמצוות, הוא צדק ולא צדק. הוא צדק בקשר לפרט, אבל הוא לא צדק בקשר לכלל. הוא לא צדק בגלל שמכת הרוב מוכיחה שגם כשעם ישראל עובד עבודה זרה ולא שומר מצוות, עדיין הקדוש ברוך הוא משגיח על כלל האומה היהודית ומשמר את הנצחיות שלה. אז למה הוא בכל זאת צדק? בגלל שלמרות שההשגחה על הנצחיות של עם ישראל על הכלל היא נכונה, לגבי הפרטים הסיפור שונה לגמרי. הקדוש ברוך הוא אמנם משגיח על כלל ישראל גם כשהוא לא ראוי כפי שלמדנו, אבל מי מהפרטים בעם ישראל יזכה להיכלל בנצחיות האומה? כאן פוטין צדק, זה תלוי בקיום התורה והמצוות. מי שיקיים ייכלל, ומי שלא, לא בטוח. ואם אתם לא מאמינים לי, יש לי הוכחה לכך. לצערי, לפני מספר שנים התקיים סמינר של ערכים בהונגריה. כשאימא שלי שמעה שאנחנו נוסעים להונגריה, היא ביקשה שנבקר את בת הדוד שלה שעדיין חיה בבודפסט. אימא סיפרה לי שהדוד שלה היה קומוניסט, ולכן הוא נשאר בהונגריה גם אחרי השואה, למרות שסבא וכל האחים שלו עזבו את הונגריה. כשהגענו, אני ואשתי, לבת הדוד של אימא, היא מאוד שמחה והתרגשה. אבל היא לא ערכה אותנו בסלון של הבית, אלא דווקא בחדר השינה. זה היה קצת מוזר, את האמת, להתארח בחדר שינה, אבל שתקנו. כשחזרנו לארץ, אמא שלי התקשרה וסיפרה שבת הדוד מבקשת להתנצל בפנינו על האירוח המשונה. היא סיפרה לאמא שלי שהיא ערכה אותנו בחדר השינה ולא בסלון, כי היא ראתה שאנחנו אנשים דתיים, והיא חשבה שזה לא מתאים שהיא תארח אותנו בחדר אחד שבו מונח כד עם האפר של אבא שלה. הבנתם, חברים? עצוב אבל אמיתי. סבא עלה לארץ ישראל אחרי השואה ונולדו לו ילדים, נכדים, נינים וצאצאים שממשיכים את הגן הנצחי של עם ישראל שפוטין מדבר עליו. לאח של סבא, שהיה קומוניסט, נשארו שתי בנות שהתחתנו עם בחירי ליבם הלא יהודים, ובקשר לנכדים אתם כבר מבינים לבד. עכשיו, חברים, אתם מבינים מאיפה פוטין ידע שרק שמירת מצוות משמרת את נצחיות עם ישראל? בגלל שהוא הכיר טוב מאוד את הקומוניזם שגזל מסבא שלי אח ומעם ישראל משפחה שלמה. אבל אל תדאגו, חברים, העם היהודי, כמו שראינו, נושא גן נצחי שמשמר אותו נגד כל הסיכויים. אבל מתברר שכדי שנזכה להיות אלה שנושאים את הגן הזה ומעבירים אותו לדור הבא, לא מספיק להיוולד יהודים, צריך יותר מזה. ואם אתם לא מאמינים, תרימו טלפון לפוטין. שבת שלום.